רבותיי, מי שידע להעריך את מה שיש לו, יהיה מאושר. מי שידע להגיד תודה, יהיה מאושר. מי שיחפש תמיד את החסרונות, ביחנו בחסרות, מחפש חסרונות, איפה לא טוב, איפה פה, איפה שם, כמו הזבוב שמחפש תמיד איפה הפצע כדי לנחות עליו. אח שלי, אתה תישאר זבוב כל החיים שלך, אתה לא תהנה. אתה רוצה ליהנות? תרים עיניים למעלה ותדע להגיד תודה. שאנחנו רבותיי נדע להכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, כל הכופר בטובתו של חברו, סופו לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא. מאיפה למדנו את זה? מפרעו. מה הוא אמר בהתחלה? ויקום מלך חדש אשר לא ידע את יוסף. אתה לא יודע את יוסף? איך לא יודע את יוסף? רבותיי, עד היום אין ממלכה שלא מכירה את יוסף. עוד שמה שזה היה סמוך לזמן שיוסף הציל את מצרים מרעב, אתה לא יודע את יוסף? עשה עצמו כאילו לא יודע. מה כתוב אחרי זה? לא ידעתי את השם. אומרים חז"ל, ראית? כל הכופר בטובתו של חברו, הוא כפר בהתחלה בטובת יוסף, סופו לכפור בטובתו של הקדוש ברוך הוא, לא ידעתי את השם. מי שמזלזל בבני אדם, בסוף הדבר יזלזל בבורא. אחים יקרים, מצוות ואהבת לרעך כמוך, אני השם, לא סתם בא לי את זה. תזכור, דרך החבר שלך אתה תגיע אליי. תזלזל בחבר, אתה תזלזל בי. אתה תאהב את החבר, אתה תאהב אותי. ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם אלוקיך. ואהבת ואהבת. שאתה תאהב את החבר שלך, את אשתך, את הילדים שלך, את הסביבה שלך, אתה תדע להעריך את מה שיש לך, אתה תאהב את השם ותדע להעריך את מה שהשם נותן. תזלזל במה שיש לך, אתה תזלזל במה שהשם נותן. אתה בר מינן בן אדם כופר בטובה, וכופר בטובה שמו כופר. נזכה כולנו בעזרת השם יתברך באמת רבותיי, לדעת לשמוח, לדעת להעריך. ואז רבותיי אנחנו נראה באמת מה זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בשביל ביקורים שנקראו ראשית, בשביל זה שהאדם בביקורים יודע להעריך, לכאלה בני אדם ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, שהם באמת נהנים מהבריאה של השם ויודעים להגיד תודה.